אבירן, אנחנו רוצים להגיד תודה למאזינים שהביאו אותנו לעשירייה הפותחת של הפודקאסטים. כבוד. מי היה מאמין, פעם שנייה ברציפות שאנחנו עושים את זה. עושים את זה כמו גדולים, עשירייה הפותחת. שמע, לא הולך ברגל, כמו שאומרים. לא הולך ברגל, ואם לא הולך ברגל וכן הולך ברגל, עשירייה פותחת זה כבוד גדול, אז רסטל בפתחת! רביעי סביר, וברוכים הבאים לעוד פרק של פורשים בשיא, פרק מספר 131, כמו מספר הפעמים של אבי עבר בפרק הקודם, מכבי חיפה. אבירן אוחנה, מה שלומך? שלום, עודן, מה העניינים? היום אנחנו together. כן, לבד, ביחד. איפה להביא? מכבי חיפה לא ניצחה. אז הוא לא בא? כן, יש מכבי חיפה תכף. כן, יש לו את המשחק נגד גנט, אז הוא לא, אתה מבין? הוא רואה משחק של חיפה. הוא בסגל? הוא לא הולך למשחק אפילו, אבל מוותר על הפרק, הוא ישלם על זה. דריבית, מה נשמע? מה קורה? איך עבר השבוע? וואלה, היה מצוין, אתה יודע, עם כל המצב. היום תהיה, אתה רוצה שאני אחליף את לוי אגב בשיחה? מה אתה רוצה? אתה רוצה לדבר איתי? דבר, אבל אני אגיד לך אחרי השבוע, היה בגדול טוב, וכמו שאמרת את זה בפתיח, דיברנו על זה בקטנה, עשה טוב על הלב שבשבילנו, אתה יודע, כזה תפיחה על הכתף, שאנחנו שוב שנה שנייה ברציפות, נכנסנו לטופ 10 בקטגוריית הספורט. איזה כיף, אנחנו מרחיבים ואומרים תודה באמת לכל המאזינים שבחרו בנו והצביעו ונרתמו בשבילנו. לגמרי, זה מה שנקרא, יש פרי לעבודה, ואנשים מעריכים את זה, ועדיין אבל נבקש שעוד פעם יצביעו, כי יש את ההצבעה של הגמר. נכנסנו לעשירייה, ואנחנו רוצים להתברק כמה שיותר גבוה. היינו רוצים. אז פרסמנו את זה ברשתות החברתיות. אבל בכל מקרה אומרים תודה על העשירייה, כבוד גדול. שמחים שאתם שומעים אותנו. מי שמצביע, משפיע. לגמרי. אמרנו את זה, והנה זה וסיכו אותה בגדול. אז תודה לכולם, לא מובן מאליו. בכלל. טוב, על מה אנחנו רוצים לדבר היום? אחרי השיא שבועי, אנחנו נדבר כמובן על כדורגל ישראלי, מכבי חיפה, דרבי נגד הפועל חיפה. 1-1. משחק נהדר, היה משחק מצוין. הפועל חיפה נראתה טוב. אנחנו נדבר על תומר יוספי, איזה יופי של שחקן, נדבר על פיירו קצת עוד פעם, נדבר פה, נדבר שם, נעשה כל מיני דיבורים. תגיד, תומר יוספי ועדן חסון הם אחים? לא, אבל הם קצת דומים. איך הם דומים אבל? כן, והוא לא קשור ללידור יוספי, אז אמר. זו דרך גלילי. נדבר על מכבי תל אביב שנתנה חמישייה, אבל כדורגל קומסה. הפועל באר שבע לא הצליחה לנצח את מכבי פתח תקווה שנראית טוב. נראית טוב במשחקים האחרונים. ברצף טוב, ועצרת הרצף של באר שבע. חדרה נראית טוב עם דוניו ועדני. הפועל תל אביב, מה קורה? בית"ר ירושלים, מה קורה? נתניה, מה קורה? תחתית בוערת. ממש ממש בוערת. הפועל פתח תקווה, הליגה מתחילה לברוח לה, אם לא תתחיל לנצח. בני לם חייב לעשות עבודה. ליגה לאומית קצת. קריית שמונה ובני יהודה בורחות. כן, ברחו קצת לטבריה, וגם ליפו. ובכלל ליפו שקיבלה חמישייה מקריית שמונה. מאיפה זה בא? 5-0. לא ברור. לא ברור בכלל. כן. אחרי זה נעבור לכדורסל. טוב, אין יורוליג. נדבר קצת על השבוע האחרון הנהדר של מכבי תל אביב. ניצחה את הפועל תל אביב, את הפועל ירושלים, את רמת גן, את ציון, יש פרשת סמים חדשה. מנפורד עושה להפועל תל אביב עוול. יכול להיות שפה תם הטקס לציפיות הגדולות של הפועל תל אביב. לא, יש עדיין קבוצה נהדרת להפועל תל אביב, אבל להביא זר לא יהיה בעיה מבחינת הפועל תל אביב כנראה, אבל להביא שחקן ברמתו של מנפורד, קשה לי להאמין שאפשר. אבל חייב להגיד שגם אם יבוא זר, לא יכול לשחק ביורוקה. שזה מאוד בעייתי. ובכל זאת עדיין סגל מצוין. נבחרת ישראל. נבחרת ישראל, בעצם זה האייטם בגדול. נדבר קצת על הסגל, משחק בפורטוגל, משחק נגד סלובניה, בלי דונצ'יץ'. ובלי תמיר בלאט. נדבר קצת על האולסטאר שהיה לילה, לא סתם, אנחנו נדבר על זה. לא. אנחנו נביא את אלכס עוד מתישהו. איזה שבוע-שבועיים ככה, ניתן לו קצת להתאמן קצת וזה, לראות קצת בלילה, ואז נהיה לו קצת מנוחה מהקטנצ'יק. נעשה כדורגל אירופי, היה אתמול ליגת אלופות, הקבוצה שלך, אינטר, ניצחה 1-0 אתלטיקו מדריד. רק 1-0. ארנאוטוביץ', עם שלל החמצות, אבל גם שער, גם לאוטארו החמיץ, ושיחקו טוב אינטר. כן. אבל עדיין, זה קרב קשה מאוד. פס ויידובן סיימה ב1-1 עם דורטמונד, לא הבנתי על מה הם קיבלו פנדל, אבל 1-1. יש עוד משחקים הערב, וקשקש קצת ליגות אירופה, אנגליה, ספרד, איטליה. יש לך ליגיונרים? יש ליגיונרים, בוודאי. אופה. יש אפילו שם שאתה לא מכיר, פעם ראשונה, היום. יש ליגיונר חדש? ליגיונר חדש שצץ משום מקום. עכשיו סקרנת אותי. אני, כן. תחכה. אני אמתין.
וזהו, ליגיונר, אחרי הליגיונר נעשה פינת הימורים. אתה עדיין מוביל? עדיין מוביל. בגאון. יש לנו הרבה ליגת העל היום. כן. מלא משחקים. אמרנו, אנחנו הולכים ככה לסוף של הליגה, אנחנו עושים ליגת העל כמה שיותר. אתה רוצה לדבר מילה פחות בעריכות כמו שאתה עושה עם לוי, אבל ניתן לך קונטרה קטנה. אתה רוצה להגיד לי מה אתה חושב על המצב, מה קורה, יש חדש? אין חדש, השתנה משהו? יש תקווה למשהו? או פשוט תגיד לי לא השתנה כלום משבוע שעבר ונתקדם. לא השתנה יותר מדי משבוע שעבר. הדבר הכי שאתה בפומפם ואתה שומע אותו כל הזמן זה על הבחירות של רשות העיר שנקרה בשבוע הבא. מרתק, אין ספק. בכל הערים. לגבי המצב, אני אגיד לך, תשמע, כל יום אתה שומע אותו דבר, נכנסים לפה, נכנסים לשם, לא קורה יותר מדי. קורה המון, אנחנו לא יודעים את כל הפרטים, אתה יודע. קורה שם דברים שאתה לא יודע. אבל בגדול, אנחנו מתפללים והיינו רוצים מאוד מצב מבאס. שהחבר'ה שלנו יחזרו במצב הכי סביר שיכול להיות. שמע, הם עברו פה טראומה שגם אם החלק הזה יחזור ויהיה בריא ושלם, ייקח לו המון זמן. קודם שנגיע לחלק הזה. אנחנו מעל 5 חודשים מאז השבת הארורה הזו. השבת הארורה. ובאמת שזה נראה שנהיה סטטוס גבוה כזה. בתקופה האחרונה לא קורה כלום. לא, כן. אולי יש דיבורים, אבל לא קורה שום דבר. ולצערי, אתה יודע, אני לא איש בשורות, ואני גם לא כזה מבין וקורא חדשות וכאלה, אבל לדעתי זה יימשך עוד הרבה זמן. אבל את המשך הדיבורים, אני אשמוך על ההמשך עם לוי. נכון. שלא יחשבו שאני גם עכשיו נכנסתי לקלחת הזאת. לא, בסדר. אנחנו רק נגיד שאנחנו מתפללים שכולם יחזרו ושבעזרת השם יהיה פה טיפה יותר טוב. בזה אני מסכים איתך, אינשאללה. טוב, שיא שבועי, ככה בקטנה. תתחיל אתה. יאללה, על מי דיברתי שבוע שעבר? גור בנקו. ועל מי אני אדבר השבוע? גור בנקו. יפה מאוד, איך ידעת? פרגנתי לה שבוע שעבר, כי היא עשתה מקום רביעי, שזה הישג שיא באליפות עולם. אז באה גור בנקו, שמעה שאני אומר שהיא כבר לא כזו בפורמה לקראת האולימפיאדה, ובום, הביאה מדליית כסף, ב-400 מעורב באליפות העולם בשחייה, ביום האחרון של האליפות, סגרה לנו ככה את הפינאלה. שוב נגיד, שחיינית מדהימה, ספורטאית מדהימה. הישג בלתי רגיל. הישג היסטורי בבריכה שהיה לנו. אבל חייבים להוסיף את הכוכבית הקטנה, יש שזה כוכבית, נכון. לא עם התותחים הכי כבדים, אין מה לעשות. בסופו של דבר, ככה זה נמדד. נכון, יש את הכוכבות הגדולות שלא הגיעו, שהכי גדולה אולי ביניהם במשחק הזה זאת מקינטוש הקנדית, שהיא לא הגיעה, וכמה נוספות, אבל... אמריקאיות. קנדיות. אמריקה, אוסטרליה, כן. כאלה. אבל אתה יודע, בסופו של דבר שאתה מסתכל על זה ואתה אומר, בסוף זוכרים מה נרשם בדפי ההיסטוריה. נכון. ורשום מדליית כסף בבריכה. וזה היה, איך אומרים? פסיעה מזהב. נכון, היא הובילה, בוא נגיד מתוך 400 מטר, 380 מטר היא הובילה. ממש. בסוף קצת ברח לה, כי החתירה זה המקצוע מבין הארבעה שיש בה מעורב, שהוא הכי פחות חזק שלה. נכון. אבל עדיין זה הישג מדהים. והיא ממשיכה לשבור את התקרת זכוכית הזאת שבריכה, בוא נגיד בשחייה, אנחנו אף פעם לא היינו כאלה חזקים, כי אין לנו את הגנטיקה הזאת בעיקר של הגודל והמתקנים פה בארץ, והיא הצליחה לשבור את התקרה הזאת, ועכשיו באמת שוב הרף ציפיות ממנה עולה בחזרה לאולימפיאדה. ובאולימפיאדה, אם אנחנו מדברים עליה, זה עוד 4 חודשים, גמר זה יהיה הישג מעולה, יותר מזה יהיה קשה. כן, לעשות גמר באולימפיאדה זה יהיה הישג נהדר, אבל היא יכולה להיות שם, כי גם אם יצטרפו עוד כמה טובות, עדיין יש 8 שמעפילות לגמר, יכולה להיות אחת מהן, זה עוד 5 חודשים בפריז, יש לה זמן ככה, אתה יודע, להמשיך להתכונן, והיא הוסיפה על עצמה בעצם עוד משחה לאולימפיאדה, נכון. כי הרי כל הישג שלה, זה נותן לה עוד קפיצה למים, כל הכבוד לגור בנקו, והכי חשוב, לא הכי חשוב, אבל גם חשוב, זה קרה על אדמת קטר, מדינה שלא... על הפעם ועל חמתם. על הפעם ועל חמתם של הקטרים ששרקו לבוז. בלי הפסקה. לאורך כל גם כשראיינו אותה, נכון. ואגב היא סיפרה שהמראיין שהיה שם לפני שהתחילו לדבר, אז הוא אמר לה, תסתכלי לי בעיניים ותגידי מה שאת רוצה. והוא חיזק אותה, והיא ציינה את זה, כי הוא נתן לה את הביטחון הזה לדבר חופשי. נכון. ועל הראש שלהם, עם הדגל שלנו, בקטר, מדהים. מדהים, אין ספק. יאללה, גור בנקו, אוהבים אותך.
מה אני אגיד? אני אגיד כמה דברים קטנים. נתחיל עם דני גולן, שהלך לעולמו בגיל 64. נכון. עצוב מאוד. מצער. שוב, יצא לנו כזה תקופה שכל פעם מישהו, אתה יודע, אנחנו חס וחלילה עושים השוואות מול קשטן וכולי, אבל לא, דמויות לא בספורט דמויות בספורט. הוא שכן. בעשור הקודם אימן במכבי פתח תקווה, והפועל חיפה, והפועל רמת גן, והיה גם בליגה לאומית בנוף הגליל. אני בעיקר זוכר אותו מנצרת עילית בזמנו. נכון. הוא אבא של עידן גולן, שמשחק בליגה השנייה ברומניה, אם אני לא טועה. כן. שלקה במום בלב, משהו כזה, לקה בליבו, הלך לעולמו, עצוב מאוד. מצער. יהי זכרו ברוך. עוד כמה דברים. נפל דבר היום, אתה יודע, אבירן? מה קרה? גיא אסולין פרש מכדורגל, בגיל 32. עכשיו רק הוא פרש? אמת. איפה הוא שיחק בעונה האחרונה? בליגה למקומות עבודה? היה איזה ליגה שנקראת קינגס ליג, משהו כזה, זה ליגת הקטרגל של ג'רארד פיקה. קטרגל? כן. שמע, איפה הוא יידרדר? לא יאמן, בן אדם... שיחק לפני כן בליגה, אני חושב, רביעית באיטליה. בן אדם ששיחק אצל גוארדיולה לפני 15 שנה, משהו כזה? נכון, והוא כונה המסי הבא. גם היה אמור להיות פה הכוכב הכי גדול של ישראל, עתידי. וזה לא כל כך עבד. בארץ אנחנו זוכרים אותו מהפועל תל אביב באחד מהעונות שהיה פה, אבל יותר טוב מזה הוא לא עשה. לא יותר מדי דברים טובים הוא עשה, לא דברים שאתה יכול לזכור ממנו. פרש מכדורגל בגיל 32, גיל די מוקדם. וממש לא פרש בשיא. לא, בשיא הוא לא פרש. אם הוא היה צריך לפרוש בשיא, הוא צריך לפרוש בגיל 18. זה היה לפני הרבה שנים, לפני שעוד היינו. בסדר, העיקר נראה לי הוא עשה כסף לפחות. קריירה לא, כסף כן. ביקר בהרבה מקומות, היה ברייטון, היה פה, היה ספרד, איטליה. רומניה, איפה לא? המון קבוצות. איציק זוהר, שמעת? מה איתו עוד פעם? איציק זוהר היה מעורב באיזה קטטה לפני איזה חודש, אבל הוא פורסם עכשיו בערוץ קשת, אם אני לא טועה, סרטון שהוא נותן אגרוף למישהו במועדון? לטענתו, כן. לטענתו הוא רב עם הבת זוג, והוא רצה לעזור לה, אז הוא סיפר שאחרי 3 שנות קיבל אגרוף לפנים, איציק זוהר אמר שזה לא, ואני אומר כאילו, איציק זוהר אחד מהשחקנים שאני הכי אהבתי. גם אני. אהבתי מאוד. בעיטה חופשית של אומן, בעיניי הטוב שהיה. בעיטה חופשית של אומן. אבל המון פרשיות עם הבן אדם הזה, וכאילו, הוא עובד בערוץ הספורט, בספורט 1, הוא נמצא עם אופיר, אם אני לא טועה, בתוכנית ספורט שלהם, כל הזמן, ההתעסקויות האלה, בדברים האלה, אתה יודע, זה כל הזמן קורה, מכיר את האלה, שזה כאילו לא עוזב אותם. הוא תמיד היה כוכב. כן, לגמרי. להזכיר לך, זה הבן אדם אתה אומר, ככה הוא נשאר כוכב. זה הבן אדם שמשך את החבילה של ברקוביץ', כן? תמיד היו סביבו שערוריות, אבל זה שהוא באמת תמיד חי את חיי הלילה, וכל הזמן עם הבחורות ועם העניין. היה שם הרבה טענות, הוא אומר שהאנשים בצד ניסו להטריד את מי שהייתה איתו, וזה אומר ככה, וזה אומר פה, וזה אומר, את האמת, לא כל כך מעניין. אבל בכל זאת נכנס לשיא שלך. כן, אני יודע, איציק זוהר, הוא דמות אהובה, אז בסדר. טוב, אתה רוצה להתחיל עם האייטם המרכזי שלנו, שהוא ליגת העל? כן, עכשיו נהיה כאילו משחק, אני ולוי כאילו אומרים, עם מה עכשיו מודן יתחיל, עם איזה משחק הוא יתחיל, כי פעם זה תמיד היה מכבי חיפה, מכבי תל אביב, ואז ממשיכים. עכשיו התחלת להפתיע, פתאום מתחילים הפועל ירושלים, פתאום חדרה, פתאום ריינר, מה עכשיו פתאום סכנין. היה לנו משחק בין סכנין לביתר ירושלים. אז עם סכנין. פאון כבש ראשון, ביתר ישבו, סכנין ניצחה לקראת הסוף, לא זוכר מי כבש את השער הניצחון של סכנין, אבל ניצחון יפה, דראפיץ' עושה עונה לא רע בסכנין, אני חייב לציין. זאת אומרת, קרדיט שמאמן מקבל מסכנין, מתחילת העונה עד כה, שזה לא מובן מאליו. לא מובן בכלל מאליו. איזה מאמן אתה זוכר שפתח עונה והגיע למצב הזה? אולי אלישע לוי, האחרון בסכנין. מתי זה? לפני 50 שנה? משהו כזה. הוא ודרסיליה. אבל אתה אומר כאילו, איך אתה אומר? לא ברצף הפסדים כל כך גדול, זה כאילו ניצחון, הפסד, תיקו, זה כזה, והוא בעמדה טובה להיות בפלייאוף עליון, שזה יהיה הצלחה יפה מאוד לדראפיץ'. כרגע הם מקום 6 2 נקודות מעל מכבי פתח תקווה. נכון. והם נראים לא רע בכלל, הם עשו ניצחון חשוב מאוד על ביתר ירושלים של גל כהן,
בעצם על מה שאני רוצה לדבר עכשיו, זה על המאמן החדש של בית"ר ירושלים, ברק יצחקי. איש מאוד אהוב בירושלים, מאוד אהוב בבית"ר ירושלים, הוא היה אהוב גם במכבי תל אביב שהוא היה, הוא היה מנהל מקצועי, ירד קצת לקווים. אבל הוא לא מאמן בתכלס. באחד המשחקים האחרונים, שמעתי את, לא זוכר מי שידר איזה משחק זה היה בליגת העל, אז ניר לוין הפרשן, שאלו אותו לגבי ברק יצחקי, אז הוא אמר, ברק יצחקי הוא מאמן טוב מאוד. על סמך מה? אני לא הבנתי את העניין הזה. הוא אמר, ברק יצחקי הוא מאמן טוב. את מי הוא אימן? הוא לא אימן אף אחד. ברק יצחקי מבין כדורגל, ברק יצחקי יודע כדורגל, בחור מבין כדורגל, יודע כדורגל, יכול להיות מאמן טוב. מאמן טוב הוא לא, כי הוא לא היה מאמן. גם במכבי זה לא נקרא להיות מאמן, הוא היה איש מערכת. הוא היה פלסטר. בדיוק. אז עכשיו זה הניסיון הראשון שלו, אימור די גדול שלוקח אברמוב, אבל הוא מביא מישהו אהוב, מאוד. הוא רוצה כנראה לשנות קצת את האווירה, ואומר שבעקבות זה אולי היכולת גם תשתפר. מה אתה חושב על זה שברק יצחקי הולך להיות מאמן בית"ר ירושלים? אני, מן הסתם, אני הייתי, לא שהייתי מעדיף, אני לא כזה אכפת לי את מי ישימו, אבל אני חושב שבמצב כזה רגיש של בית"ר, בגלל המיקום שלה בטבלה, אני דווקא כן חושב שהיה צריך להביא מאמן שיש לו קצת הניסיון. מרקו בלבול? ויודע מרקו בלבול הוא מאמן שאני לא כזה מחזיק ממנו, ואני גם לא אוהב את הכדורגל שלו. השאלה היא מה יש לך על המדף. אבל כן, מבחינת מה שיש, מאמן כזה למשל, מניח שהניסיון שלו וכו', כן ידע לעשות משהו. אבל ברק אברמוב הלך פה על הפן, נקרא לזה שיווקי, פשרני. למה? כי הוא אומר, אני מביא את ברק יצחקי, שבסופו של דבר, למרות שהוא היה הרבה שנים במכבי, אבל מבחינתי לפחות הוא תמיד מזוהה עם בית"ר. אין ספק, גם שהוא היה במכבי והוא יפקע נגד בית"ר, הוא אף פעם לא חגג, האוהדים מאוד אוהבים אותו. הקהל אוהב אותו, תמיד אהוב, ולהביא אותו זה לשדר לקהל שאנחנו מביאים מישהו שככה שהוא יבוא לכם טוב, יעבור לכם בגרון, מישהו שאתם אוהבים, מישהו שתתמכו בו, תיתנו לו קצת את הזמן. בית"ר ירושלים בסכנת ירידה? מה זאת אומרת? הם נקודה מעל הקו האדום. נכון. אתה יודע, למרות שיש הרבה קבוצות בקלחת הזאת. יותר מדי. אבל עדיין, זו סיטואציה שבתחילת עונה דיברנו מילים לא רעות על בית"ר. נכון. אמרנו, נראים נורא, פלייאוף עליון וכו'. באה ההידרדרות הזאת, אבל המשבר הזה עם אבוקסיס, אני חושב שבגלל זה נטו הביא את ברק יצחקי, בשביל להרגיע את העסק, ולנסות, אתה יודע, שאולי בעזרת הדחיפה הזאת. משהו טיפה שונה. כן, משהו בדיוק לשנות. עכשיו כאילו ברק יצחקי נכנס למעגל המאמנים. למעגל, הוא עוד לא במעגל של המימרים של אבי, אולי יהיה לך איזה כינוי אחר עוד מעט למעגל הזה, אבל יצחקי הוא עוד לא שם, כי הוא רק התחיל. הוא רק התחיל. מה שעצבן אותי אבל, מה עצבן אותך? שזה, אני שם לב שהרבה מאמנים אומרים את זה, חלקם גם עושים את זה, בן אילם אגב זה דוגמה למישהו שזה התווית שהייתה לו וזה מה שהוא עשה, שברק יצחקי הצהיר בסביבת עונאים שהוא רוצה להביא כדורגל התקפי. כדורגל שמח. כדורגל שמח. תשמע, הוא היה חלוץ, הוא עשה שערים מריבים בקריירה, הוא שחקן התקפה. אבל בטוח שהוא לא בא לעשות משחק הגנתי. אבל ברור לנו שזה מס שפתיים, כי... נכון, כי אתה לא באמת יודע איך זה אמור לראות. הרי אם אתה תבוא תגיד אני אעשה בונקר ואחלץ נקודות, הקהל לא יאהב את זה. ברגע שאתה אומר אני משחק התקפי, הקהל הוא כבר, אתה כאילו, קנית אותו. כן, אבל זה טייטל. אז זה סתם להגיד. מה ישחק התקפי? בסדר, מותר לו, פעם שהוא מאמן, זה מה שהוא רוצה להגדיר, מותר לו להגדיר את מה שהוא הולך לעשות. הוא יכול להגדיר, זה בסדר, אני לא אומר שזה רק הוא. היו עוד מאמנים שאמרו את זה, כי המילה עכשיו להגיד אטרקטיבי והתקפי, זה בזוורד כזה, שהקהל תמיד אוהב אותו. שחקו, כי כולם רוצים לשחק התקפי. אנחנו מבחינתנו מה רוצים? שכל משחק גמר 6-6. נכון. אנחנו רוצים גולים. אבל עדיין זה צריך לעבוד בהלימה עם מה שיש לך. מה יש לך בסגל, ואני מסכים שהם צריכים לשחק התקפי. בסדר, זה יכול להיות התקפי. כי הסגל של בית"ר הוא הרבה יותר טוב בחלק הקדמי מאשר החלק האחורי. באמת? אז רוץ על החלק הקדמי זה נכון. אני מקווה בשביל בית"ר, כי חשובה לליגה, אני כמובן רוצה שהיא תישאר פה בליגה עם הקהל והכל. ברור. ויהיה שינוי בוודאות. ברגע שבא מישהו כזה, יהיה שינוי. השאלה לאורך כמה זמן... לראיה גם, לא כוכב, אבל גם מישהו שהתחיל ממש טוב, כמו גיא צרפתי בנתניה, ואז הגיע דעיכה ענקית. תכף נגיע אליו. בוא נראה, ניתן לו את הזמן, ובוא נראה אם הוא באמת מתחיל קריירה חדשה. בוא ניתן לו צ'אנס, ושיהיה לו בהצלחה, וכמו שאומר חבר טוב שלו,
ימים יגידו. ימים יגידו, ואגב בכלל, ביתר שינתה את כולם, הרי גל כהן שהיה עוזר, היה איש מערכת, כן. עוד לפני אבוקסיס, נכון. עזב, הביאו במקומו את משה אוחיון, נכון. שהיה בעבר באשדוד, נכון. אלמוג כהן מן הסתם שנכנס לתפקיד, אמרו בסוף העונה, נכנס ישר, הביאו קליברים. הביא את אלמוג, לא יודע אם הוא קליבר, אלמוג לא, כהן, אבל אין לו פה קבלות. הביאו דמויות אבל. הביאו משה אוחיון, ברק יצחקי, אלמוג כהן, יש פה אנשים שמבינים בכדורגל. נכון, הביאו את הדמויות, בוא נראה אם זה יעבוד להם, והביאו את אלמוג כהן בשביל לבנות קבוצה טובה לליגת העל בשנה הבאה. נכון. אז בוא נקווה בשבילו שזה יהיה בליגת העל. אמת. מה אתה רוצה לדבר עוד? בוא נדבר על הדרבי החיפאי. בוא נדבר על הפועל חיפה קודם כל. דיברנו על הטריו של מלמד, קמרה ויוספי. יוספי שחקן נפלא. משתפר מאוד. בעיניי הטוב על המגרש, נקודה. פרט לשער שהוא כבש, 2 בישולים, נהדרים, שהוא נתן כדורים נהדרים לקמרה, שלא יצליח לעשות בזה שערים. מלמד, כמו שאמרתי, הוא חלוץ טוב לליגה שלנו, הוא אחלה שחקן לליגה שלנו, במשחקים הגדולים הוא לא מופיע. הוא לא מופיע למשחקים הגדולים, לא רואים אותו במשחקים הגדולים. נכון. לא מצליח להביא את עצמו לידי ביטוי במשחקים האלה, אבל יוספי הוא חתיכת שחקן, וגם הקישור לא רע בכלל, אם זה דור מלול ולירן סרדל, וגם נאור סבג, עבודה יפה, רוני לוי העמיד קבוצה טובה. קבוצה טובה. עם שחקנים שהם, אתה יכול להגיד להם די בינוניים, אבל השנה זה מתחבר להם, כולם באמת, ביחד נראים טוב. גם המגן בן ארוש בן 18, יופי של שחקן, כל הכבוד, באמת, קבוצה טובה, אתה רואה, אחרי ההחמצת פנדל של ליאור, ואז 1-0 של מכבי חיפה, שער בחורה של גדי קינדה, חשבת שזה יתפרק להם. גול, 3-4-0. כי הם הפסידו בסיבוב הראשון. נכון? 4, 3 או 4, נכון? או 3 או 4. לוי בטח בבית אומר, 3, 4, מה אתם לא יודעים? בטח שהוא ידע. אבל פה, ראית שחבורה שבאה לשחק, להילחם, שיחקו אותה בגדול. אני אהבתי מאוד, ואתה יודע מה? יכול להיות שאפילו ישבים ניצחון. הם היו לא רעים בכלל, שיחקו משחק טוב מאוד, שפו לרוני לוי, שפו להפועל חיפה. זה היה באמת משחק של 50-50. כמו שאמרת, רוני לוי, אנחנו ממשיכים לפרגן לו, כי מגיע לו, הוא מקום רביעי, הקבוצה שלו נראה טוב, לעשות טקו, ולא לגרד טקו, להיות ברמה של מכבי חיפה. אמת. ומכבי חיפה כביכול עוד שמרו את השחקנים בשביל הדרבי. הכדורגל, אבל מכבי חיפה משחקת כדורגל, תכף אני אשווה אותה למכבי תל אביב, משחקת כדורגל טוב. יש לה את קינדה, ויש לה את רפאלוב, שהם שחקנים נפלאים, יש את חלילי, שהוא שחקן מצוין, תכף נדבר גם עליו. דיברנו על זה כבר כמה וכמה פעמים, אבל עוד פעם אחת ככה, בקטנה, על פרנזי, פיירו. טוב, בוא נסכם בינינו. אני לא חושב שהוא החלוץ הכי טוב שהיה פה, ויהיו גם אחריו חלוצים יותר טובים, אבל הוא כן חלוץ טוב, בעיניי לפחות. אתה לא חושב שהוא החלוץ הכי גרוע שהיה פה, אבל אתה חושב שהוא לא חלוץ ששווה מכבי חיפה. בוא נודע על האמת. אני לא חושב, כן, אני חושב שהוא לא שווה את מכבי חיפה. אתה חושב שהוא חלוץ בסדר, אבל הוא לא שווה מכבי חיפה. אבל תראה, אני לא אומר שהוא, זה התפקיד שלו, אבל אני לא אומר שהוא חלוץ גרוע. הוא שווה את הכסף. הוא הצדיק כל אגורה ואגורה מאז שהוא הגיע למכבי חיפה. אם זה שנה שעברה באלופות, שהוא היה בלתי עציר, וגם השנה, הגול הנהדר נגד גנט, ב-1-0, גול נפלא. אי אפשר כל משחק, באמת, אני שומע את זה מהרבה אנשים, אי אפשר כל משחק שמכבי חיפה לא מנצחת, לבוא בטענות לפיירו, ושמכבי חיפה מנצחת, להגיד, פיירו, מי שישמע. מה היה לו במשחק הזה? בוא תיקח, רפאלוב החמיץ פנדל, חלילי 2 מצבים, אחרי 1-0 של מכבי חיפה, פעמיים יכל למצוא גם את פרנזי, וגם את קינדה, 1-1 מול שוער, אבל מה קורה לחלילי? חלילי היה הכוכב של מכבי חיפה, ואז הגיע קינדה, ופתאום רפאלוב פרח, יש 2 שחקנים כאלה באמצע, והוא מרגיש שהוא נבלע, כי דגו לא יודע מה לעשות איתו, הוא שם אותו בתור מגן, כי הוא לא רוצה לוותר עליו בהרכב, ויש לו שחקני התקפה כל כך טובים, אז חלילי מקבל את המצב שלו, לעלות למעלה, הוא רוצה ללכת לבד, הוא רוצה להתחיל להביא עוד קבלות, הוא רוצה להתחיל לעשות דברים, פעמיים שהוא מגיע למצבים כאלה גדולים, במקום למסור מסירה של 1-1 משוער, הוא הולך ראש בקיר, ותוקע את ההתקפה של מכבי חיפה, וגם דיבר על זה דגו בסוף המשחק, שזה ילד שצריך ללמד אותו. אל תנקה אותו רק מהעניין על זה אולי דרכו לו על המקום. איזה החמצות היה לפרנזי במשחק? לא, רגע, נחזור אליו. אמרת חלילי, עלה לו קצת כנראה, אמרנו שהוא צנוע וכו', אבל עלה לו קצת. מאוד. ואם דגו אומר את זה בשידור, שדגו באמת סופר אמיתי, הוא מתראיין. אני סופר נהנה, אתה אומר סופר, אני נהנה מאוד לשמוע אותו מתראיין בסוף משחק, הוא אמיתי, הוא כנה, הוא מדבר לעניין,
והוא גם משקף את מה שהאנשים בבית, שאולי הם לא מאמני כדורגל, אבל גם הם יודעים קצת לקרוא משחק כדורגל, אני מאוד אוהב. שהוא לא פרגן פה מספיק, והוא כן צריך לפרגן יותר, וזה שעכשיו הוא רוצה ללכת לאירופה, ויש לו ביקוש, זה לא אומר שהוא עכשיו הוא צריך רק לעבוד על הסטטיסטיקה האישית שלו, שיהיו לו יותר גולים, הוא צריך שיהיו לו יותר בישולים. אבל דייקו בבעיה, יש לו הרבה שחקני התקפה, והוא לא יודע איפה לצוות אותם. אתה מבין? ברגע שקורנו יחזור, ופתאום סונגרן, הוא לא שם אותו בתור מגן, הוא שם אותו בתור קשר, כי כרגע מחמוד ג'אבר? כן. לא נמצא, אבל יש לו גם את גוני נאור, ויש לו שלל של קשרים, והתקפה, הרבה שחקנים, דין דוד אמנם לא נמצא כרגע, אבל יש לו הרבה שחקנים. ואת חליל הוא שם אותו בכנף, כביכול, 5 שחקני הגנה. אני לא חושב שחיפה צריכה לעלות נגד הפועל ירושלים או ריינה עם 5 שחקני הגנה, בעיניי זה מיותר. בעיניי זה מאוד מיותר. אם אתה מנקה את חלילי בתור משהו... אבל זה השיטה של דגו, הוא הולך על שני המגנים. כי הוא לא יכול לוותר לו על סק, לא על שימיץ ולא על גולדברג, הוא לא יכול להוריד אף אחד מהם וזה, וזה קצת תוקע אותו, כי היה עדיף עוד שחקן אחד התקפה מאשר הבלם הזה. למה צריך? כי יש לו כאילו את הקשרים ההתקפיים האלה, כמו שאמרת, קינדה ורפאלוב. על חלילי דיברנו, על פיירו אני אחזור. אתה יודע, אני לא אומר שהוא... זה התפקיד שלו כחלוץ. אני לא אומר שהוא חלוץ גרוע. אני חושב שהוא שחקן כדורגל לא טוב. קודם כל, עזוב חלוץ, לא חלוץ. כשחקן כדורגל בעיניי, הוא לא שחקן כדורגל ברמה של מכבי חיפה. אוקיי. כחלוץ, מסכים איתך שיש לו מספרים, הוא מלך או טופ 3 כובשים בארץ. אמת. שנה שעברה כנל, העלה אותם לליגת אלופות, בשתי הרגליים שלו שנה שעברה, 100%. לא ניקח לו את זה לעולם. והגול נגד גנט היה יפהפה. מסכים. אבל אני אומר, אם בן אדם מגיע ל-300 מצבים במשחק, עד עכשיו, אבל לא רק הוא. מגיע ל-300 וכובש 15, זהבי לא מגיע ל-300 וכובש רק 11. זה לא מספיק טוב. וזהבי לא מחמיץ המון. זהבי, עכשיו יש לו תקופה לא טובה. פיירו כל הזמן יש לו תקופה לא טובה, אבל הוא כובש כי יש לו שחקנים הרבה יותר כישרוניים לידו, שנותנים לו כדורים, ושמים אותו במצבים טובים. אבל הבן אדם עם אפס טכניקה, שום טכניקה אין לבן אדם. מסורבל, לא מצליח למסור כדור כמו בן אדם, אין לו טאץ' ברגל, אתה רואה אותו מנסה למסור, נותן איזה פצצה שאמור לתת איזה פס, על זה אני מדבר, אני לא מתווכח עם הסטטיסטיקה, יש נתונים, אני לא יכול להתווכח איתה. נכון. אבל כשחקן כדורגל, הוא לא שחקן מספיק טוב. אני אמרתי, הוא לא החלוץ הכי טוב שהיה קל, ויהיו פה עוד חלוצים יותר טובים, אבל הוא כן בעיניי חלוץ ראוי. היו חלוצים, הוא לא בסקאלה שלי של חלוצים גרועים שהיו פה ולא עשו כלום. אבל לי זה חורה שאני רואה קבוצה כזאת, עם כזאת מסה של כישרון בקישור ההתקפי, חלילי, קינדה, ורפאלוב, חלוצי 9, והוא מקבל שפיץ, כדורים. חלוצי 9 שפיץ, זה פלוס מינוס. אני אשאל אותך שאלה, אם חמד היה משחק איך שאתם משחקים עליו במקום פיירו, עזוב, זה היפותטית, לא חושב שהוא היה כובש 12-13 גולים, עם כזאת סוללה מאחוריו? אולי כן ואולי לא, אני לא יודע. אני חושב שכן, זה לא נדע לעולם כנראה, כי זה לא קורה. אני משער, אני חושב שכן. קודם כל דין דוד עושה את זה מאוד יפה, מגיע לאותה כמות שערים כמו של פיירו, ודין דוד יש לו נבדלים והכל. הוא גם שחקן טוב. אבל זה בן אדם שיודע לשחק כדורגל, הוא יודע למסור כדור, הוא יעשה איתך דאבל פאס. לא חייב להיות כל חלוץ טכני ברמות. לא חייב. או טכני קצת. עובדה. הוא לא טכני. הנה. בכלל. תן לו את הכדור לגובה, הוא טוב בזה. המספרים אומרים שאתה לא חייב להיות טוב בהכל, עדיין אתה תכבוש שערים. נכון. מסכים עם זה, מסכים. אבל עדיין, אני חושב שמחלוץ של מכבי חיפה, הייתי מצפה ליותר, כי כל חלוץ שתשים בסגל הזה, בהרכב הזה, הוא יכבוש לך דו ספרתי בעונה. כל חלוץ שתשים שם. למה? זה לא בדיוק נכון, כי שהיה לך שחקן כמו עומר אצילי, אז הגולים הלכו אליו, אתה יודע, זה מאוד תלוי. אבל זה מה שאני אומר, אדרבה, אין את אצילי. אז כל הכדורים הולכים אבל הם לרחבה. כובשים הרבה מאוד שערים, תחשוב, הוא עם 10, דין דוד עם 11, רפאלוב כבר עם איזה 7 שערים. אבל זה לא המון, מודן, זה מכבי חיפה, 22 משחקים. בוא, הוא לא כבש 20 שערים עכשיו. הכי הרבה בליגה. בסדר, אבל כשאתה מסתכל על הסטטיסטיקה, אני אומר, עם כזה, כל כך הרבה מצבים שהוא מגיע, בעיניי הוא צריך לכבוש יותר, אין סיבה שלא. כמה שערים? מכבי חיפה כבשה 48 שערים ב-22 משחקים. בסדר? הוא כבש 10. זה ממוצע של יותר משניים. הוא כבש 10? מה אני אגיד לך? אז אם חלוץ של מכבי חיפה כובש גול אחד ב5 משחקים, זה סטטיסטית, לא מספיק טוב. מה אני אגיד לך? לא מספיק. לא. דין דוד שיחק פחות ממנו. נכון. וכבש אותה כמות שערים כמו, נכון. אבל אני רואה ממנו גם יותר כדורגל. ואני רוצה לראות כדורגל, לא רק את הגול ברשת.
אני מבין זה מה שאני אומר, אני לא מזלזל חס וחלילה. לא, אני לא מזלזל, אתה לא מזלזל, אני רק אומר, נכון, אני הבנתי אותך לגמרי. אני רוצה שחקן כדורגל, ולא לראות נגר, כן, אני קורא לו נגר, כמו שמדברים בכדורסל, נגר, שמקבל הרבה כדורים ברחבה, פה ושם ייכנס לו, שזה מה שעושה פיירו, לדעתי. מכבי תל אביב ניצחה 5-1 את מכבי נתניה, עם כדורגל בעיניי לא טוב, לא מהלכים טובים, ובוא נעשה באמת ההשוואה למכבי חיפה, שאתה רואה שם את קינדה ואת רפאלו ואת חלילי, שהם שחקנים נהדרים, מסירה נהדרת, מסירה חמה, דריבלים מצוינים, עוברים שחקנים. במכבי תל אביב יש לך בקישור את קניקובסקי ונוברם, ובמשחק האחרון היה את עידו שחר, שהיה לו משחק נהדר, גם פנדל וגם שער שהוא כבש, עם מסירה גאונית של זהבי שם בסוף, אבל אין קשר יצירתי. הכדורגל של מכבי תל אביב לא מספיק טוב, הוא בנוי מאוד על מילסון. מילסון חזר מאליפות אפריקה קומסי קומסה, לא מספיק טוב עדיין, למרות שהיה לו שער נהדר, וגם הגול השלישי היה בזכותו, אבל אתה יודע, זה ייקח לו טיפה זמן להיכנס לכושר ממש טוב, כי הוא לא שיחק הרבה זמן. משהו רוביקין חייב לשנות, שאין את דן ביטון, שהוא הקשר היצירתי שלו, זה שאמור למסור את המסירה החכמה, את הדריבלים, את הדברים המעניינים, וגם הוא, אני לא חושב שהוא יותר טוב, אני חושב שהוא פחות טוב מקינדה או רפאלוב, אבל איך קוראים לו? דן ביטון יכול להוסיף למכבי תל אביב מאוד. מכבי תל אביב אין קשר יצירתי, אני לא מצליח להבין את זה. יש כל כך הרבה סכני כנף, יונתן ובודוסו ומלדה ודוידה, אולי להסיט את אחד השחקנים האלה להיות קשר באמצע, שימסור מסירה חמה, אולי תמצא את העמדה החדשה של יונתן, אולי פה הוא יפרח פתאום, ופתאום זה ישנה לו, כי הוא לא עושה כלום בצד, הוא לא יכול לעבור שחקנים, מהירות שלו ירדה מאוד, תן לו אולי באמצע, מסירה טובה, יש לו בעיטה מצוינת לשער, אולי אתה תצליח למצוא ממנו משהו חדש. הוא לא בונה עליו, אין. אז תן לדוידה, תן למלדה, תן לבודוסו, תן למישהו, כל כך הרבה שחקנים, כולם על אותה עמדה, ובקישור אין כלום. הכל על מילסון. אין כלום בקישור. אין כדורגל יפה. כמו שאמרת, לחיפה... תראה, אותו מספר הנקודות, נכון, עד לא מזמן היה 10 הבדל, אותו מספר הנקודות, נכון, אבל מכבי חיפה משחקת כדורגל יפה. קודם כל, כי יש לה 3 שחקנים בקישור שהם כישרוניים, לעומת מכבי, כמו שאתה אומר, יש רק אחד, זה מילסון. נכון. זה ההבדל. הבדל גדול, הבדל ענק. ואתה רואה אצל מכבי תל אביב, המשחק לא, אתה יודע, פנדל, בעיטה חופשית, ואז בסדר, התחיל טיפה להשתחרר. אז איך בכל זאת חמישייה נגד נתניה? איך אתה אומר? קבוצה חזקה. חייבתי קבוצה חזקה, אמרת בקביזם, אמרת קבוצה חזקה, ווינרית. אולי גם נתניה קבוצה מאוד חלשה. אבל נתניה קבוצה לא מספיק טובה, זה נכון. מה קרה לגיא צרפתי, ועם ערכי הרצף שהוא התחיל בו, 5 הפסדים רצופים. עכשיו 5 הפסדים רצופים. קבל חמישייה וגם לפקוט. ברעיון בסוף גם, אני לא יודע על מה, עוד פעם, לפעמים אתה יודע, אתה אומר, השופט היה, פה מה, פנדל ברור של מכבי תל אביב, לא הגיע פנדל לנתניה, עם כל הכבוד, היה כזה יד, אבל היה לפני פאול, הוא רחב עליו, מה אתם רוצים? וגם לפני כן, אמרתם היה פאול של רס שלמה, לא היה שום דבר, הכל היה חוקי, הכל היה כשר, מכבי נתניה בתקופה רעה מאוד, והיא חייבת לצאת מזה, ויש לה משחק קשה מאוד נגד בית"ר ירושלים בטדי בשבת, ויהיה מעניין, סופר מעניין. מכבי נתניה חייבת פה, תשמע, זה קבוצה עם סגל של שחקנים מאוד מוכשרים, מאוד מוכשרים, עוז בילו ובר כהן ולירן רוטמן, זלטנוביץ', בילנקי, הרבה שחקנים טובים. פתחו עם 3 חלוצים. המון שחקנים. אבל אני לא הבנתי, אבל למה כל למה זלטנוביץ' משחק בתור קשר? יכול להסביר לי? הוא שיחק כזה קשר חלוץ. אחרי זה הוא הפך להיות חלוץ. אבל למה הם עשו את 3 חילופים, צרפת עשו את 3 חילופים האלה, איזה 5-6 דקות לפני שהגיע השלישי, ואז הם התפרקו לגמרי. לא הבנתי בשביל מה כל החילופים האלה. הוא הכניס את עוז בילו ואת רוטמן, כאילו שחקני התקפה, הוא הלך כאילו אולין. ואז הוא קיבל עוד 3 שערים. כן. הקבוצה שלו הגנתית לא טובה. לא. מבחינת ספיגות, לדעתי, הם אחרי פתח תקווה, כן, הם אחרי מכבי פתח תקווה בכמות ספיגות בליגה. אחרי מכבי פתח תקווה או הפועל פתח תקווה? לא, הפועל פתח תקווה עוד פחות מהן קיבלה. קצת פחות. משתיהן. אבל מצד שני אמנם גם, היא לא כבשה גם כזה הרבה מכבי נתניה. אז אתה עולה עם 3 חלוצים, לא כובש, ומצד שני אתה מקבל כאילו חמישייה, אתה ברצף של 5 הפסדים, נתניה גם 3 נקודות מירידת ליגה. כשאתה מסתכל על זה עכשיו בטוטל, אז אתה אומר, פיתרתם את קוז'וך, נכון? היה את ההייפ הזה בהתחלה שזה עבד,
בטוטל, מה עשיתם? היו 3 ניצחונות, או 4, ואז 5 הוא התחיל נהדר, והוא קרס, בוא נראה מה איתם קדימה. ושוב, לא ברור למה. באמת קבוצה עם שחקנים לא רעים בכלל. אגב, בעיניי, שוב, בניגוד לביתר או הפועל תל אביב, אני מחזיק יותר מהסגל של נתניה. שם סגל טוב. ועדיין, לא... לקבל 5, כמו שאתה אומר, במשחק חצי כוח של מכבי תל אביב, בלי ערן זהבי, עדיין, מוגזם. הפועל תל אביב ריינה הסתיים 0-0. הפועל תל אביב קיבלה סדר משחקים לקראת הסוף, לא רע בשביל להגיע לפלייאוף עליון, אבל לא מצליחה לנצח. אבוקסיס 2 משחקים, 1 נקודה. היה צריך להשאיר את תואם, אה? עם תואם הזה הלך, לא? משחק אחד? לא, הוא הפסיד 1, ניצח 1, אבל... בסדר, אבוקסיס בינתיים לא עושה כלום. תשמע, גם חוסר מזל, היה שם החמצות גדולות, גם של אושבולד וליוס שם ליד השער, אבל לא עובד. לא עובד לאבוקסיס, וגם השיטה, לא יודע, תשמע, אני הייתי לוקח את אלטמן, משחק איתו מאחורי החלוצים, ולתת הבאת חלוץ זר עכשיו, נתת לאושבולד לשחק, הוא ישב בחוץ, תן לשניהם לשחק חלוצים, שיבוטה בסדר, לא היה 100% קשיר, אז הוא נכנס לשחק דקה 65 או 70, אבל היית פותח עם ליוס, ועם עוד 2 חלוצים, אושבולד אולי בפינה, וחלוץ באמצע, מאחורי אלטמן, טיפה יותר התקפה, הקישור הזה הוא אפור מדי. אפור. 5 בהגנה, 5 שחקני הגנה, וקישור עם גנאים ואייבנדר, איך תייצר כדורגל, למען השם? תסביר לי. זה אבוקסיס אבל אגב בדרך כלל, להזכיר לך. זה הכדורגל שלו. 5 בהגנה, שהמגנים של הפועל תל אביב, עם כל הכבוד מי הביאו עכשיו? מרומניה, החזירו את שהיה בקריית שמונה, ועבר לרומניה, וחזר. מורגן, שהגיע בגרום גרונפינקל שהלך, ופסי בהגנה, וארצ'ל, 5 שחקני הגנה, 2 קשרים אחורים ו3 שחקני... איך תייצר כדורגל? מי ייתן כדורים קדימה? ועדיין מגיעים קצת למצבים, אבל מעט מדי, כדורגל לא טוב. אני מסכים איתך, אבוקסיס צריך לשנות קצת את הדרך, כי זה בינתיים, אמנם מביא לו טקואים, אבל עם טקואים זה לא מספיק, אתה צריך לנצח, ויש לו... והוא יותר קרוב ללרדת ליגה כרגע מאשר. 2 נקודות גם, מהקו האדום, הכל צמוד שם. הפועל ירושלים סיימה ב1-1 עם אשדוד, הפעם לא הצליחה לעשות מהפך, אבל לפחות לא הפסידו. זיו אריה, מה איתו, תגיד? מה איתו? ספר לי משהו מעניין. אמר אחרי המשחק, זה אחד המשחקים הטובים שלנו. הטובים? מה? מה? לא יודע, ראיתי את המשחק. 3-2 על הפועל חיפה מהפך, זה לא נחשב משחק יותר טוב? אני לא יודע למה... ניצחון בדרבי... לא יודע, מחפש כותרות, מה אני אגיד לך? איזה שטויות הוא מדבר, אגיד שזה המשחק הכי טוב, אחד הטובים שלנו. הגיעו להרבה מצבים. לא אמר העונה, זה נשמע כאילו בהיסטוריה שלו בהפועל ירושלים, זה אחד הטובים. הגיע אבל לא מעט מצבים. עזוב, נו, מדבר שטויות. אשדוד, היא וחדרה על הקו האדום. בוא נדבר על חדרה. חדרה עם 2 ניצחונות רצופים. 4 זרים לעזור לאלעד מדמון, שדוניו הוא... דוניו נראה כמו שיחוק רציני. ממש. איזה יופי שהביאו שחקן כזה, והוא יופי של שחקן. שחקן שגם שיחק בקפריסין, הוא לא שיחק עכשיו באיזה, אתה יודע... כן, אבל לפני שהוא הגיע לחדרה, הוא לא שיחק איזה כמה חודשים. אבל לחדרה זה מספיק טוב, לתחתית ליגת העל זה חלוץ מצוין. באמת, לא פחות במילה מצוין. לרמה הזאת הוא מעולה, הם הביאו באמת החיזוק טוב, וגם הביאו מאמן מנטלי, אולי בגלל זה עם 2 ניצחונות, הביאו איזה חבר של סילבס, מישהו שהיה פעם בצבא וכאלה וזה. עובד לו. אולי מנטלית זה עובד. וגם עדן כבש. כן, הזרים שהם הביאו נותנים את התפוקה בינתיים זה נראה טוב. וטיפה זה משחרר אולי ממדמון. הפועל פתח תקווה הפסידה לחדרה. מה קורה עם בן אילם? בן אילם לא הלך לו בהופעת בכורה. לא. הוא הפסיד לקבוצה שאיתו בקלחת, כמו שאנחנו אוהבים להגיד. והם עם 16 נקודות, הם נראים כרגע היורדת הבטוחה. אם לא יקרה פה איזה שינוי דרסטי, כן. הפועל פתח תקווה חוזרת לליגה הלאומית. 6 נקודות מביתר, ו6 נקודות, אתה יודע, בצפיפות כזאת, זה המון. זה המון, צריך לנצח, לא מנצחים. איך אפשר להישאר בליגה שלא מנצחים שום משחק? עם מי ינצחו? חדרה התחזקה בחלון העברות, הפועל פתח תקווה לא עשתה כלום. לא הביאה אף שחקן, לא הביאה איזה מישהו קצת לשנות, אמנם החליפה מאמן, גם חדרה החליפה מאמן, אבל הביאה קצת שחקנים, מנסה לשנות. מה זה הביאה קצת? היא הביאה שליש קבוצה. זה עבד לה, באותה מידה זה לא היה חייב לעבוד, אבל לפחות ניסו. הפועל פתח תקווה לא ניסו כלום, כאילו הם אמרו, בוא נחליף את המאמן, יש לנו סגל טוב. איזה סגל טוב? כל החבר'ה האלה, שכטר וורד וריקן, כל אלה שהביאו בהתחלה,
לא תורמים שום דבר, וגם זה שאמרו אולי לחדר הלבשה וניסיון לצעירים. אולי תורמים קצת, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק. זה לא מספיק, ועכשיו אין להם גם אופציה להתחזק, גם אם היו רוצים. אני לא רואה דרך אחרת. בן אילם יכול לספר סיפורים מפה עד מחר, הפועל פתח תקווה מועדון חשוב וכו'. בוא אני אשאל אותך שאלה בשלוף. נו. שתי יורדות, מי? תראה, קל לי להגיד עכשיו שהפועל פתח תקווה 100%. אחלה, מה השנייה? הפועל פתח תקווה, ואני חושב ש... יודע, תשמע, הכל פה מלא, אני חושב שאשדוד. אשדוד? כן. לא, חשבת להגיד חדרה ואז אמרת אשדוד. כאילו זה כן, זה חדרה או אשדוד, אבל אני... למה לא? תשמע, יש לך את מכבי נתניה... אני מתחילת העונה סימנתי את אשדוד. חבר אמר לי, מכבי נתניה, הפועל תל אביב, בית"ר ירושלים, בשלושתם אחת יורדת ליגה. משלושתן? אחת יורדת ליגה. אם אתה אומר לי עכשיו מבין השלוש, אני אומר הפועל תל אביב יורדת. כן? כן. מבחינת מה? הכושר? לא מבחינת יודע. המשחק? מבחינת מה? מבחינת סגל שחקנים? קבוצה לא, כאילו היא כבר נהייתה קבוצה לא מעניינת. הפועל תל אביב זה מועדון גדול, ונהייתה פשוט קבוצה לא מעניינת. אין כדורגל, אין נקודות. יש רק קהל, באמת. הפועל תל אביב יש לה קהל מדהים, אבל חוץ מזה... קהל מדהים וזהו. אין כלום, אני רואה משחקים של הפועל תל אביב. בעוונותיי יוצא לי לראות כמה פעמים את הפועל תל אביב. באמת, משחקים גרועים. לא נהנה לראות אותם. את אשדוד אני פחות יוצא לי לראות, רק אם זה בי"א, אז אני רואה. נכון. אשדוד אני ורק אם פחות שלומי רואה, אז אולי פותח. אבל אשדוד אני יודע שעל הנייר, מבחינתי הסגל שלה פחות טוב מהפועל תל אביב. אז זה כאילו אני אומר, אני שם שם את אשדוד. אני לא בטוח. נתניה לדעתי לא, זה יהיה לא מוגזם. בטוח. עוד הפסד 2, גם צרפתי יפוטר, תהיה בטוח. באמת? כן. ואז בן אילם יחזור? בן אילם. מה אולי זה? תעשה פאפה. מה זה יהיה מעגל יש מעגל המימרים, עכשיו זה יהיה מעגל הלמלמים? מעגל הלמלמים זה יפה. בני גם נכנס עכשיו לתוך החבר'ה, יחד עם כולם. בוא נראה, אבל הפועל פתח תקווה כרגע נראית קלאסית יורדת, ולעומת זאת היריבה העירונית שלה כבר קרובה מאוד לפלייאוף העליון. גם היא הייתה כבר ממש קרובה למטה, ועכשיו הם... רוצה להגיד שהפועל ערן קוז'וך שעושה עבודה יפה? קוז'וך עם 3 ניצחונות ותיקו, אם אני לא טועה, בארבעת המשחקים האחרונים. לא דיברנו על הפועל באר שבע, הוא עשה 1-1 בווסרבי, לא סתם, בטרנר. עצר את הרצף של באר שבע. יפה מאוד. 10 ניצחונות היו לבאר שבע? 11 לדעתי. בן סער, הכובש הגדול בתולדות טרנר, כבש הכי הרבה גולים בטרנר, הנה, כבש גם בטרנר, אבל נגד באר שבע. נגד באר שבע. יצא מהפצפצים, בן סער. חשבנו, אתה יודע, גם הוא שם, הכניסו אותו לחדר האטום, לא רואים אותו משחק, לא כלום. אבל יודע להפקיע שערים. תמיד ידע להפקיע שערים. לא עשה קריירה גדולה, אבל הוא שחקן לא רע. במכבי פתח תקווה הוא לא רע בכלל. הוא קצת הצליח להתיישר בניגוד לגיא אסולין שהזכרת. כן. שגם הוא היה הבטחה גדולה. רציתי להגיד, גם הוא היה הבטחה גדולה, אבל הוא עשה קצת. כן. זה, באר שבע, הרצף שלה מדהים, מתי שהוא היה צריך לייצר. אולי פה הוא נעצר מול קבוצה שלא ציפו, אולי חשבו שבמחזור הקרוב זה יקרה שם נגד מכבי. אבל... נכנס לפינת האמורים, אני סקרן לדעת מה תגיד. אבל נשאר עכשיו סטטוס גבוה, אתה יודע, כי מכבי חיפה עשתה תיקו, הפועל חיפה עשתה תיקו, וגם באר שבע עשתה תיקו. ורק מכבי ניצחה. לא הצליחו לצמצם, רק מכבי ניצחה. מרחה טיפה ל3-4 וצמצמה ממקום ראשון. השוותה. כן. בוא נראה מה יהיה עם בית הדין. אגב, מה יהיה בית הדין? זה המשפט השבועי. נכון. זה נהיה המשפט הקבוע. דיברנו על בית הדין שאולי יורידו נקודות, דחו את הדיון, הוא אמור לקרות מתישהו. אמת. וגם לי, אני חושב שגם יוסיפו את זה, כי זה היה גם מגיל, אם שמת לב בגול של יוספי שאמרת, זרקו עליו שם כוסות ודברים מהיציאה. אבל למה הוא היה צריך את ההתגרות הזאת? איך תחגוג עם הקהל שלך? בשביל מה אתה עושה את זה? אני הולך לקהל. עזוב אותי עכשיו, אני מדבר איתי, אני ואתה פה סוליקו, נכון? בשביל מה? בשביל מה? אני מסכים איתך. למה אתה הולך לקהל? אז מה זה... קחת גול בדרבי, לך תחגוג עם 3,000 אוהדים שבאו לראות אותך. באו קהל נהדר של הפועל חיפה למשחק, לך תחגוג איתם, למה אתה בא להם? זה מצדיק? בא להם מול העיניים ומרים ידיים? אבל זה מצדיק? לא מצדיק, גועל נפש. נו. לא מצדיק, אז מה אתה מדבר רק על יוספי? זרקו עליו כוסות. לא מצדיק. מה, הוא קילל אותם? הוא עשה להם תנועה מגונה? הוא גם מתראיין בסוף, אהבתי לראות אותו, ואהבתי לשמוע אותו מדבר על החטופים, ואת מה שהוא עשה אצל הספר בבוקר, ראית? את מספר החטופים בצד של השיער, ודגל של ישראל, היה מהמם, היה סופר מרגש, אבל יוספי, אגב, אם לא היו אומרים את זה לא צריך את זה בשביל הדברים האלה, אם לא היו אומרים את זה באולפן אחר כך, לא קלטתי בכלל שזה לא היה דומה כל כך
למספר. בסדר, אתה ספר בהבנותיך, אז... כן, אני כבר אין שיער. אבל חיפה, על זה, אם גם על זה יעמידו אותה לדין, זה גם יכול להוסיף, אולי עוד נקודה יורידו על כוס. או? כוס גם נחשב? מה זה כוס? זרקו שם, מה זרקו עליו? הרבה קלמרים, עפרונות, מה הלך שם? עפרונות, אבל עם חודים, לא עם עם חדודים. עם חדודים. טוב, ליגה לאומית? מה קורה עם טבריה? מה הסיפור? הידרדרה קצת טבריה. ספר לי קצת. 5 נקודות, אומנם המפלס של הכנרת עלה, אבל אני אמרתי לך לפני 2 או 3 פרקים. שקריית שמונה עם הסגל הכי טוב, אז בני יהודה. שקריית שמונה ובני יהודה עם הסגל הכי טוב בליגה. כרגע אתה אולי צודק. אפילו בני יהודה. ואז אמרתי, כרגע אתה צודק, אבל היה הבדל של נקודה ואותו זה. עכשיו כבר הפארק טיפה גדל. 5. 5 בקריית במקום שמונה. הראשון, כן. ו4 או 3 בני יהודה. 4 בני יהודה. זה כבר 2 משחקים. והצגה של קריית שמונה עם 5-0 נהדר על מכבי יפו, על מתן בית יעקב ועל גיל יצחק וכל הכוכבים שלהם שם, מה? לא ברור. היה להם תיקו במחזור הקודם, ועכשיו הפסד, אחרי רצף ניצחונות גדול, באמת מפתיע, כי להפסיד לקריית שמונה זה בסדר, אבל חמישייה בבית, שוב, לא שמשחקים בסמי מה עופר, תגיד 30,000. על הנכד של שירצקי? יופי של שחקן. כן. לליגה הלאומית? לליגה נראה נהדר. הלאומית, כן. איזי, אתה יודע, כל הזמן דחף אותו, כנראה שהוא צריך לדחוף אותו, אבל כשהם בליגה הלאומית, זה המקום שיותר מתאים לו, ולא בליגת העל. בסדר, ואם יעלו ליגת העל והוא ירצה שהוא ישחק, הוא ישחק על הפרצוף של כולם, מותר לו. זה נכון, אבל לא בטוח שהוא באמת שווה ליגת העל, אתה בסדר, יודע. על זה אנחנו נדיין בהמשך. בני יהודה עשתה ניצחון, אמרנו בתחתית, כפר סבא, אני חושב, סיימה בטקו, שפרעם הפסידה אתמול לכפר קאסם, והיא נראית היורדת הוודאית, היא נראית כרגע קבוצה וגם היא החליפה מאמן, אתה זוכר נכון. דיברנו על שלומי דורה, שמונה, פחות מחודש הוא החזיק מעמד, פיטרו אותו אחרי הפסד לכפר סבא, והביאו מישהו שלא אימן מימיו. מי זה? שכחתי את השם, דלויה משהו, איזה שם פרטי שכחתי, התנצל, לפניו. דלויה זה לא השוער שהיה בביתר, לא, זה לא נתנאל דלויה, אבל שפרעם, כן, זה נראה שהיא הולכת לחזור בחזרה לליגה א'. איבדו את טלי חטיב, איבדו את הכל. אין, לא עובד. טוב, ליגה לאומית סיימנו, נעשה קצת כדורסל. יאללה, הזמן דוחק בנו, יש גנט. נכון. טוב, מכבי תל אביב עברה שבוע נהדר, ניצחונות על גליל ועל רמת גן, על הפועל תל אביב בדרבי, על הפועל ירושלים, באותו יום שישי, עם השעה נהדרת 1:30 בצהריים, ב5 הבדל. נראה טוב, חזרה לעצמה בליגה. כי לורנזו גם חזר טוב. חזר מצוין. הפועל ירושלים, לא יודע איך להסביר את הקבוצה הזאת השנה, אבל בוא נדבר על הסיפור הגדול, בעצם מנפורד, הפועל תל אביב, מכה קשה להפועל תל אביב. גם אם יגיע זר לא יוכל לשחק באירופה, אולי יוכל לעזור להם במאבקי אליפות, וגם למצוא זר ברמה של מנפורד בעיניי, לא יקרה. וגם לאירופה, תראה, זה פחות שחקן, וזה לא שחקן, זה אולי הטופ שלך. סאביר מנפורד הוא הסקורר המצטיין של הפועל תל אביב. אמת. שחקן מאוד משמעותי, קלעי מדהים, ולאבד באמת שחקן כזה זה מכה קשה. שחקן נהדר, מאוד משמעותי. שחקן יורוליג, קודם כל. שחקן יורוליג. הוא לא שחקן של יורוקאפ, הוא שווה יורוליג, הבעיה שלו שהוא לא תמיד יציב, ופה הוא נפל, כמו שדיברנו על זה לפני כן, אנחנו כמובן הכל לכאורה, כן, אבל אנחנו בטוחים שלא מעט שחקנים זרים בעיקר, משתמשים בחומרים כאלה ואחרים, או בקנאביס, שפה במקרה הזה תפסו אותו על קנאביס, ולא על חומר ממריץ. נכון. אבל גם קנאביס מן הסתם זה, אם זה לא חוקי לי, בתור אזרח מן השורה, אז כנראה שעל ספורטאי זה עוד יותר, וגם אם ימתיקו לו איזשהו עונש, שנה שעברה היה את קדים אלן מהפועל חיפה, נכון. הוא ערער ונתנו לו 3 חודשים, והוא חזר לקראת סוף העונה, כי תפסו אותו ביחסית בשלב מוקדם. ופה זה לא שלב מוקדם. פה, אם עכשיו הוא יקבל לצורך העניין אותו דבר 3 חודשים בחוץ, אז הוא סיים את העונה, כי הליגה כבר תסתיים, וגם היורוקאפ כמובן נסתיים. אולי הליגה עוד תהיה ממש לא, בעצם אנחנו בחודש השני. עד שיהיה את הערעור, ועד שזה, זה לא יקרה. נגמרה. הוא לא יחזור העונה, הפועל תל אביב צריכה להתארגן על זר חדש, שכאמור לא ישחק שהם עדיין סגל מצוין, אבל בלי מנפורד יהיה הרבה יותר קשה. מה, קח קבוצה, תוריד ממנה ממוצע של משחק בין 15 ל-20 נקודות של שחקן, משמעותי. מאוד. מי יחסה את זה? מי? יש שחקנים טובים. מאוד. עכשיו קודם כל עד שיבוא זר, מי שחייב להרים את הרמה שלו קודם כל זה אנגולה.
נכון. בריין אנגולה, בינתיים זה לא מי הוא יודע היה כמה. פצוע תקופה, מנפורד קצת דרך עליו שם על העמדה, למרות שאנגולה משחק לפעמים 3, אבל רוב הכדורים הולכים למנפורד, ואנגולה חייב להרים את הרמה שלו, ואם הוא לא יעשה את זה, אז הם יצטרכו, אתה יודע, להתפלל שהשחקן שיבוא, יהיה איזה סטאר משום מקום שהם יצליחו להביא אותו. אבל גם זה לא יעזור לאירופה. לאירופה לא. ליורוקאפ זה גמור. בוא נגיד, גם כשאמרנו שהפועל תל אביב היא קבוצה שיכולה להתמודד על היורוקאפ, להיות ברביעייה, אני מאמין שעדיין היא תהיה שם. עדיין יש קבוצה אחת לפחות שהיא 2 רמות מעליה, שזו פריז הצרפתית, שלקחה את הגביע, ניצחה את מונקו, אגב, בחצי גמר, קבוצה מאוד חזקה. מאוד. עם טי.ג'יי שורטס, חברנו. נכון. אבל... שזכה שנה שעברה. זכה בליגת אלופות. נכון. עם בון על הראש של הפועל ירושלים. אמת. ופה, ברגע שאתה... יש כבר קבוצות טובות ממך, וכשאתה מוריד את מנפורד, זה מקלקל לגמרי את התוכניות של הפועל תל אביב, כי אם הכל היה נשאר כמו שחשבנו ודיברנו, היא קבוצה ברמה מאוד גבוהה, הייתה יכולה להיאבק על התואר. גם בארץ עדיין היא יכולה להיאבק, כן? לאירופה אלה קצת קשה עם היורוקאפ, נכון. אבל אין מה לעשות, נגיד שגם דיישון בוקר מאילת, גם הוא נתפס על קנאביס, נכון. גם הוא מושה, וגם שחקנית מרמת גן, דרו אדלמן, גם היא, אבל היא על חומר ממריץ. חשבתי כולם ישבו ביחד וישנו. בחבר'ה. כמו שאמרנו, זה מזל. במקרה לקחו אותך לבדיקה, מחר ייקחו את ההוא, לא לוקחים את כולם הרי לבדיקות. כל פעם דוגמים מישהו אחר, נפלת, אין מה לעשות. אוי ואבוי. זה אגב מזה שאין פה בדיקות, אין פה בדיקות סמים בשוטף, כאילו אין פה את המודעות, הרי זרים שבאים לפה, גם שהם מאוד טובים וזה, הם סוג של נופש פה, הם מאוד נהנים בארץ, זה מאוד מזכיר להם את ארצות הברית, לצורך כל האמריקאים, תמיד אומרים תל אביב, אוכל טוב, זה כמו מיימי, זה כמו זה אוכל טוב, מתאמנים קצת, לא עובדים קשה, יוצאים בערב, נהנים, אתה כבר יוצא פחות, אני יוצא קצת יותר ממך, רואה לא מעט שחקני כדורסל מבלים, וזה בסדר, אבל אתה יודע, הם יוצאים, אלכוהול, בטוח מעשנים, חומרים איזה צינגלח קטן וכאלה, קורה, תפסו אותו. בסה להפועל תל אביב. בוא נדבר טיפה על הנבחרת שיוצאת עכשיו לשני משחקים, אחד נגד פורטוגל, אחד נגד סלובדיה, קמפיין של... מוקדמות, אליפות אירופה, איפה להביא שיגיד לנו יורו בסקט, מונדו בסקט, זה... אז עכשיו זה המוקדמות של היורו בסקט, אמרת פורטוגל מחר, וביום ראשון נגד סלובניה, בלי דונצ'יץ'. בלי דונצ'יץ'. ישראל עם סגל די דומה למה שבדרך כלל מוזמנים. אין פה הפתעות גדולות. בסדר, למה תמיר בלט לא בסגל? תמיר בלט שוחרר בשל פציעה בגב. אני עושה ככה מרכאות עם האצבעות. אתם לא רואים את זה, אבל הוא עושה מרכאות עכשיו. ואני חושב שבשביל להצדיק את זה, הוא גם לא שיחק במשחק האחרון של מכבי תל אביב בגלל פציעה. כן. אבל מה שהדיבורים אומרים זה שבגלל שבית הלחמי המאמן הצהיר במסיבת עיתונאים. שזה הנבחרת של ים הדר. בריאיון שזו הנבחרת של ים הדר, שהוא זה שמוביל אותה. כנראה שתמיר בלט קצת האגו שלו נפגע מזה. שאגב אני מסכים, אני חושב שים הדר הוא השחקן הבולט, לפחות בגרדים שלנו, הוא מספר 1 כרגע. ים הדר שחקן טוב יותר מתמיר? בעיניי כן. אני חושב שהוא טוב יותר מתמיר. אוקיי. וכנראה שתמיר נפגע מזה, ואז היה לו שיחה עם בית הלחמי, וכנראה הוא לא אוהב לשמוע את זה, ופתאום הוא פצוע ולא בא לסגל, לא יודע. בעיניי שתיהם כזה פלוס מינוס אותו רמה. בסדר. יכול להיות שזה אותה, אתה יודע, זה מאוד סובייקטיבי. למה מאמן צריך להגיד דבר כזה? יכול להיות לתת ביטחון לים הדר, שכרגע הוא לא מקבל כמעט קרדיט בפנרבחצ'ה, אגב, נכון, מאז שבא שרס, הדקות שלו ירדו משמעותית. הוא לא משחק כמעט. הוא רוצה לתת לו את הביטחון, לא יודע מה, אבל בסדר, זה מה שהמאמן אמר, אם הוא נפצע, אחלה. אם זה בגלל שנפצע לו האגו, חבל, כי זה נבחרת ישראל בסוף, אתה משחק בשביל כולנו, ואנחנו לא צריכים גם עוד פעם להגיד שבתקופה כזאת... למה אין לנו מתאזרח? שבתקופה כזאת אנחנו גם, אתה יודע, הפטריוטיות הזאת היא סופר חשובה. וטיפה שמים בצד את כל הדברים הקטנים, ומנסים לאסוף את עצמנו ולבוא בכל הכוח ולתת הכל. אז מחמת הספק נגיד שזה בגלל פציעה. למה אין לנו מתאזרח? כי יש פה עוד מישהו שכנראה נפגע, יש פה הרבה ריקשי נראה לי בנבחרת. אמת. ג'ון די היה אמור להיות המתאזרח. אבל בגלל שבנבחרת, וגם הפועל ירושלים,
לא, עד לפני מחזור או שניים, לא רשמה את קרינגטון, קדים קרינגטון. כי חיכו לאזרחות. חיכו לזה שהוא יהיה מתאזרח, וזה היה תקן ישראלי. נכון. ובנבחרת מאוד דחפו ורצו שקרינגטון יהיה המתאזרח. וברגע שהוא שלא מסתדר, אז אמרו, טוב, נו, ברירת מחדל, ג'ונדי רוצה לבוא? מה פתאום? למה שאני אבוא? הבינו שזה לא קורה, אמרו לג'ונדי, יאללה, תבוא אתה. לכאורה כמובן. כן, כן, הכל לכאורה. וג'ונדי לא רצה לבוא, מסיבותיו כאלה ואחרות. ושוב, חבל שאין לנו מתאזרח. אתה יודע למה אוהבים לשמוע אותנו? נו. שאנחנו אומרים את הכל בפרצוף. כי כן. מה שאנחנו חושבים, גם אם אנחנו יודעים שזה יעשה לנו כזה ככה וככה וככה, קצת נו מפה ומשם, אנחנו אומרים מה שאנחנו חושבים. אנחנו גם מכירים את העניינים, בוא, אנחנו כבר ראינו דברים מעולם, זה נפגע, הוא נפגע. חיכו לקרינגטון, קרינגטון בסוף זה לא יסתדר לו, חזרו לג'ון די, עוד פעם לא רצה להרגיש כברירת מחדל, זה הכל עניין של אגו. אם אני אגיד עכשיו שאני, אתה יודע, עכשיו אני רוצה להביא איזה אין לו פציעה או משהו. לא, אם אני רוצה עכשיו להביא איזה מרואיין, אנחנו רוצים להביא איזה מרואיין תותח. דבר איתו, זה בסוף הוא לא יבוא, ואז אני אתקשר לאיזה מישהו כזה שזה ברירת מחדל שאני יכול להציע לו. אם יש לו אגו, הוא לא יבוא. הוא יגיד, מה, אתה הבאת אותי ברירת מחדל? אם אין לו אגו, הוא יגיד, וואלה, עדיין מערכים אותי, מה זה משנה מי היה אמור לבוא? בסוף אני בא. נכון. אז פה יש אגו. שחקני כדורסל. בכל זאת בוא נדבר על קצת רשימה, קצת בקטנה. השינוי המרענן בעיקר זה שיש לנו יפתח זיו? לא, ממש לא. יפתח זיו, אני לא ברור לי למה הוא בכלל נמצא פה בסגל. כי הוא שחקן טוב. אני לא חושב שהוא כזה שחקן טוב קודם כל, והוא גם לא עשה יותר מדי העונה, לא שיחק בגרנדה. הוא משחק. משחק מעט מאוד בסן קנטן, איזו קבוצה קטנה בליגה צרפתית. ראשונה. לא חושב, אז מה אם היא ראשונה? ליגה צרפתית, חוץ מ4-5 קבוצות, כל שאר הקבוצות הן ברמה באמצע טבלה בליגת העל, אין פה שום גרויסה מציע, כמו שאתה אומר, בליגה צרפתית, עם כל הכבוד. יפתח זיו, שחקן לא רע. יפתח זיו, אני לא חושב שהוא שווה, במצב הנוכחי לפחות, לא שווה נבחרת ישראל, אבל הולכים בדרך כלל עם הקיים, לא שזה הצליח אגב לפני כן, אבל ממשיכים ללכת עם מי שמכירים, מי שמעניין יהיה לראות אותו, כמה דקות הוא יקבל, במיוחד שיש את ים הדר, וזה שבלט אגב לא נמצא, אולי זה יהיה טוב, כי נועם יעקב אולי יקבל את המקום הזה, הוא זומן, מקבל כמה דקות ביורוליג, 100%, אם הוא מקבל כמה דקות ביורוליג בווילרבן, בטח שהוא יכול לקבל גם בנבחרת ישראל, סך הכל איתו על העמדות של הגרד, יש את יפתח זיו שבעיניי נועם יעקב חייב לקבל כל הקרדיט לעומתו, ים הדר הוא כמובן הראשון. לא ישחק הרבה יפתח זיו בעיניך? אני אומר, לא שיש לי משהו נגדו, אני מקווה שהוא לא ישחק הרבה. מה יש ברשימה? יפתח זיו, נועם יעקב, ים הדר? שני הבנקרים כרגע זה ים הדר ובר תימור. אלה השניים. בר תימור עושה עונה מצוינת עד עכשיו בהפועל תל אביב. ים הדר, שחקן יורוליג לגיטימי. תמיר בלט לא נמצא. נועם יעקב יהיה הבקאפ שלהם, ויפתח זיו יתחלק איתו בדקות, ככה אני חושב, ככה אני רואה את זה. מה יש לנו שם ב3-4? מעבר לזה, עוד שחקן מעניין שזימנו, ואת זה דווקא אני כן אהבתי. רפי מנקו שמה. זוב רפי מנקו, את רז אדם. רז אדם שעושה עונה יפה מאוד בליגת העל. נכון. זה יפה מאוד שבתלחמי זימן אותו, כי מגיע לו. מעבר לזה אמרת, כל החבר'ה שתמיד שם, מנקו ובלייזר וזוסמן ותומר גינת. וסורקין. למה אתה עושה זה? מה, לא מגיע להם? סורקין שחקן, כן. שחקן נפלא, סורקין נהדר, תומר גינת, מגיע לו חד משמעי. כן, ורפי מנקו מה? גם מגיע לו. למה? מה יש יותר טוב ממנו? יפה, זה הכל. בגלל שאין יותר טוב, אז הוא בא. בסדר, מה אתה רוצה? אבל הוא לא באמת כזה שחקן טוב, בוא. רפי מנקו הוא לא מהשחקנים הטובים. יש שם סגל מטורף בשביל הנבחרת, לדעתי הוא כן מתאים. תגיד, למה רועי אובר לא זומן? רועי אובר יכל להיות בו. רועי אובר, אחד הישראלים הכי טובים השנה. יכל להיות מזומן. יכל. חבל. אז עוד נסגור את זה אריאל בית הלחמי, מאמן נבחרת ישראל. מה אתה חושב על העניין? כאילו, אתה אוהב את זה? זה מה שיש. אבל אתה אוהב את זה? תראה, בליגה... מאמן טוב בעיניך, ראוי? בית הלחמי לאורך שנים לא הצליח פה בליגה. לא. הותר מהרבה מקומות, אבל יאמר לזכותו שלו את ההצלחה עם העתודה. נכון. הוא פעמיים זכה באליפות אירופה עם העתודה. ההצלחה עם העתודה יש להרבה מאמנים. היא הייתה לפני כמה שנים. יש הרבה מאמנים עם הצלחה עם העתודה. בוא ננסה, מה כבר יש בחוץ? גודס היה קטש. את מי תביא? איזה מאמן כבר אתה? רצו להביא את הזר, כביכול רצו להביא בזמנו מאמן זר, לא הלך. אז הביאו את בית הלחמי. אוקיי. בסדר. שיהיה לנו בהצלחה. בוא נראה מה הוא יעשה. ניצחון אחד, הפסד אחד? סלובניה, אני לא יודע מי ישחק שם, אבל בדרך כלל זה נבחרת שיש לה תמיד שחקנים טובים, זה מפעל לשחקנים.
פורטוגל, כן, חד משמעית, למרות שהפסדנו להם גם בעבר, אבל זה נבחרת שאנחנו צריכים לנצח. שמע, שם חד שחקנים וחלק. מצוינים, מבנפיקה, מספורטים. לרגע חשבתי, לא אתה מכיר שחקני כדורסל פורטוגלים. טוב, כדורגל אירופי טיפה? יאללה, בוא נזדרז, גנט מחכה. וואו, באמת. אנחנו כבר על שעה, יאללה. אינטר ניצחה אתמול 1-0 את אתלטיקו מדריד. מדהים, יאללה, הימורים. ניצחון טוב של אתלטיקו מדריד, של אינטר, הרבה החמצות, רק 1-0. נראו יותר טוב. מסכים איתך, הם היו יותר טובים, חד משמעי. אינטר קבוצה יותר טובה מאתלטיקו מדריד, לא בפער אולי כמו שחלק ציירו את זה. נכון. חלק באולפן של ערוץ הספורט, צריך להגיד. ממש. ובמיוחד... אבל הם צדקו. ובמיוחד חלק שקוראים לו גוטמן. אבל הם צדקו, אבל הוא צדק. גם מאמרי הווינר. שאני עושה כאילו באולפן. לא, כי גוטמן כבר פעם שנייה, גם בדרבי, הוא אמר, זה ייגמר טקו, הוא תפס, והוא זכה. והוא אמר את זה לפני המשחק, שרוב האנשים הלכו עם מכבי חיפה. אני גם חשבתי שאינטר תנצח, ועם איך שהתפתח המשחק, הייתי בטוח שזה ייגמר 2-3-0, ויהיה להם מקדמה גדולה למטרופוליטנו, שניפחו לנו את השכל עם השם הזה, כל השידור אתמול. וונדה? וונדה. אינטר קבוצה טובה יותר, היא משחקת כדורגל, באמת, ברמה גבוהה. זה לא האינטר של, אתה יודע, של הבונקר. לא, זה יפה גם שיש לך את, אתה יודע, יש היררכיה, אתה רואה, לאוטרו וטורם, שתי חלוצים ראשונים, ויש לך שתי חלוצים מחליפים, לא רואים בכלל. אלקסיס, אתה יודע שהוא שחקן גדול, אמנם כבר לא ילד, וגם ארנאוטוביץ', הוא גם שחקן לא רע בכלל. ארנאוטוביץ' ראית בוואטסאפ שדיברנו, כעסתי עליו לא מעד על ההחמצות, הייתה לו החמצה אחת מטורפת. כן, כשהשור כבר נפל על הרצפה. כי גם הוא שחקן קצת, פעם אמרו שהוא הזלטן הבא, נכון. המבנה גוף וכולי, כבד קצת. הצליח בסוף לתת את הגול, אבל יש לאינטר את באמת השחקנים האלה, שהם הולכים אותו הרכב כל הזמן, גם אינזאגי בתור מי שרואה את כל המשחקים של אינטר, תמיד אותו דבר, אותם חילופים, מגיע דקה 60, ישר, שני המגנים ישר מחליף אותם, אותו דבר. כן, כל הזמן הוא מכניס את אוגוסטו ודמפריז, מוציא את דימרקו ודרמיאן, נכון. כל הזמן אותו דבר. הוא אוהב את הקיצונים מכניס האלה. את ארנאוטוביץ' במקום טורם, תמיד אותו דבר הוא עושה. אבל יש לו השלושה שחקנים. אמרתי, היררכיה. השלושה שחקנים האלה של אינטר, אחד זה בסטוני, שהוא בלם סלש מגן נהדר. נכון. דימרקו בעיניי הוא גם מגן ברמה גבוהה, נכון. אבל הכי הרבה זה ברלה. ברלה מדהים. ברלה באמצע הוא הקשר האיטלקי, שנים זה היה אולי וראטי שאמרו, ברלה הוא חד משמעית הקשר האיטלקי מספר 1, והוא עושה את כל המשחק של אינטר, גם בהגנה, גם בהתקפה, הקן וגם החיטריאן, שחקן שאני חשבתי שהוא גמור כבר מזמן. נראה לא רע בכלל. משהו באינזאגי עשה שם יכול לרוץ עד הרכב, הסוף? חבל על הזמן. בעיניי כן. אוקיי, דורטמונד סיימה ב1-1 עם פסווה, עם פנדל שאני לא חושב שהיה. אני גם לא חושב דולן שהיה. מלן כבש נגד האקסיט. חשבתי אתה בא להגיד דולב חזיזה, יצא לך. בסדר, לא, הוא עדיין לא משחק כדורגל. קצת על ליגות אירופה, סיטי ניצחה במשחק השלמה, נקודה מליברפול, שארסנל נקודה מסיטי, צמרת רותחת. כן, תגיד שלישייה לי, סתם חזקה. בשביל השאלה, אינטר בפריימר ליג, מסיימת ברביעייה הראשונה? השנה לדעתי כן. השנה לדעתך. כן. באופן כללי אני לא בטוח, אוקיי. השנה כן. נרוץ לאיטליה. מה, היא לא יודעת לך קבוצה שברמה קבוצה טובה מאוד. לפחות של ארסנל? עזוב סיטי. ארסנל מה? היא קבוצה ברמה גבוהה. ומי אין יש לך ספק. רביעית? אסטון וילה? עכשיו זה אסטון וילה, אבל יש קבוצות טובות באנגליה, אם זה ניוקאסל ואסטון וילה ומנצ'סטר וצ'לסי. השנה אינטר יכולה גם להתמודד על האליפות שם עם סיטי ועם ליברפול. ראש בראש לאורך עונה עם סיטי, אני לא בטוח, אבל אוקיי. באיטליה, הקבוצה שלך ניצחה 4-0, את הקבוצה של שון וייסמן שנכנס, תכף אני אגיד מתי. יובה עם תיקו. יובה עם תיקו, גם נראית רע, 9 הפרש עם משחק חסר. עונה גמורה. גמור. מונזה. ניצחה את מילאן. אולי גם בגלל זה להביא לו בא. מילאן קיבלה אדום, חזרה מ-2-0 ל-2-2, ובסוף קיבלה בתוספת הזמן 2 שערים, נגמר 4-2 למונזה. של ברלוסקוני. בגרמניה, ביירן, עוד הפסד. מתפרקת. כן, הפער 8. לא היה כדבר. לא היה, זה העונה של אברקוזן, זהו, נגמר הסיפור. אתה חושב? 8 הפרש זה עונה של אברקוזן, שלא הפסידה 32 משחקים רצופים. צריכה להפסיד יותר מפעמיים, איך? צריכה להפסיד 3 פעמים בשביל שתפסיד משוגע לגמרי. זה כבר לא יקרה. ארי קיין לא ייקח אליפות? טוחל גם מסיים את העונה. נכון, אני לא יודע למה הוא מסיים את העונה. למה לא עכשיו? בדיוק, למה לא עכשיו? ארי קיין לא ייקח אליפות, בליגת אלופות הוא הפסיד ללאציו 1-0 במשחק הראשון, בגביע הוא עף, בסופרקאפ הוא הפסיד. מה יהיה?
לא יהיה לו איזה תואר? לא יהיה טוב. אולי יש גביע טוטו בגרמניה? בספרד, ריאל מדריד אומנם סיימה בטקו, אבל היא מגדילה את הפער מג'ירונה כבר ל6 הבדל, כי ג'ירונה הפסידה לבלבאו 3-1, משהו קרה לג'ירונה, עדיין אמונה נהדרת. כן, ובלבאו גם אגב קרובה כבר לרביעייה. ברצלונה איכשהו הצליחה לנצח בדקה ה-97 משער של למבדובסקי, אם אני לא טועה. קבוצה ככה, יש גם ברצלונה נגד נפולי היום, מאוד מעניין, בנפולי, תשמע, אני לא יודע מי תעבור, פשוט לא יודע מי תעבור, ברצלונה נפולי. זה מה שמראה לך, שתי קבוצות, נפולי בעונת בלהות, גם פיתרה את מצארי. נכון. עונה נוראית, ברצלונה כאילו היא מקום שלישי בספרד, אבל היא קבוצה שלא דומה לכלום. לא יודע. הכל הולך שם עדיין ברצלונה פייבוריטית, כי נפולי ממש גבוהה. הכל הולך שם על פדרי וימל איך אמרת? קח את ברצלונה, שים אותה בסריה, היא מתמודדת עם אינטר על האליפות, קח את נפולי, שים אותה בליגה ספרדית, סיכוי לא רע שאפילו לא תהיה מקום עשירי כמו באיטליה, תהיה אפילו פחות מזה. העונה הזאת כנראה שכן. טוב, אנחנו... יש לך ליגיונרים? כן, כן, בוא נרוץ. דבר אליי. שון וייצמן נכנס לדקה 64 בהפסד סלרניטנה 4-0 לאלופה שבדרך אינטר. אוסקר גלוך פתח בטקו 1 של זלצבורג, ניר ברדע פתח וידין לוגסי נכנס בדקה 88 בטקו 2 של סבאיל. אליאל פרץ פתח, תקשיב לזה, ב-0-0 של אפולון הטייטי. כן. שחקן חדש, קורן קליין. שם חדש. קורן קליין? קורן קליין. אוקיי. נכנס בדקה ה-74. קורן עוד לא בן 18, שיחק בארץ במחלקת הנוער של הפועל מועצה אזורית משגב, ומגיל 15 עבר לקפריסין, אבא שלו קיבל עבודה, הם העתיקו את עצמם מהארץ לקפריסין, ועשה את הופעת הבכורה שלו בקבוצה של אליאל פרץ. מה אתה אומר? וואו, מאיפה הבאת את זה? לארנקה של רן בן שמעון ניצחה 1-0, גיא חדידה נכנס במחצית בקבוצתו החדשה, איך נגיד את זה? מה, זלגרשק? משהו כזה? זלגרשק. משהו בסגנון, זה השם. ובישל ב-4-3 של קבוצתו, לידור כהן ובן הז'ובל פתחו וכבשו כל אחד שער, בהפסד שטארט 4-3, שהיא נמצאת מקום אחד לפני האחרון. טראט. כן. נמצאת מקום אחד לפני האחרון. טוב, רציתי להגיד אולי על רמזי ספורי ונטלי ספור, אבל אני לא כל כך אוהב את הקבוצה הזאת, ורמזי ספורי גם לא בא להגנת יותר מדי. רמזי ספורי פתח בטקו 2 של נטלי ספור, רועי קיאט פתח בטקו 0 של סומגייט, דיוויד קלסיס פתח בהפסד סנט ג'ונסטון 3-0 לרנג'רס, עומרי גלאזר פתח ב-3-0 של הכוכב, שעדיין נקודה מהקבוצה של ביברס, שלא שיחק במשחק האחרון, אוסאמה חלילה פתח, וגלעד אברמוב נכנס בדקה 34, הפסד גבל ה-2-1 שכנראה תרד ליגה, מה לעשות? ונסיים עם פדידה. סער פדידה? סער פדידה נכנס בדקה ה-90, בניצחון לובליאנה שימצא במקום השני, מקום אחד מתחת לצליה. צליה, שזה קבוצה ללא גלוטן. ללא. טוב, יאללה, בסדר, ועכשיו נעבור לפינה של... הימורים. טוב. יאללה, לוי שלח לי בוואטסאפ עכשיו עם הבאזר. תוך כדי שלחתי, אמרתי לו, דחוף. באמת? דחוף, אתה צריך להפסיד לי בהימורים, דחוף. אני שכחתי לשלוח לו את המשחקים, מודה. אני רציתי לשאול אותך תוך כדי. אבל עשיתי את זה תוך כדי, והוא ענה לי מהר. בדרך למשחק של גנט. טוב, בסדר, אפשר להתחיל? יאללה. יום שישי, שעה 3, טבריה. עם צ'אנס אחרון, נגד מכבי יפו, אולי גם עם צ'אנס אחרון, מי שתפסיד שמה, חלילה אללה, כמו שאומרים. מה אמר לוי? לוי הולך עם הטבריאנים, וגם אני הולך עם הטבריאנים, אחת. איקס! שבת, עכשיו יש לנו פה הימורים, הכל. שבת? כן, הימורים הכל כחול לבן. ליגת העל. לא, ליגה לאומית היה שישי שעה 3, אמרת טבריה, הוא טבריה. לא, הפעם לא הכנסת כל מיני ליגות זניחות בעולם. נכון, הלכתי על הליגה הטובה בעולם. בדיוק. מכבי פתח תקווה, הפועל תל אביב, זה קורה במושבה, בשעה 3, בשבת, מה אמר לוי? לוי אמר איקס. איקס. אני אומר מכבי פתח תקווה. אז אני אומר 2, הפועל תל אביב, מגוון. מה, אתה עכשיו משחק. מצטרף כאילו, אם לוי לא אומר מגוון, אז אתה... עוזר לך טיפה, נו מה, תגיד תודה. הפועל חדרה תארח במגרש הנהדר בנתניה, שכל הארץ משחקת פה פחות או יותר, נגד הפועל ירושלים. מה אמר לוי? הפועל חדרה, הפועל ירושלים? לוי אמר הפועל ירושלים 2. הפועל ירושלים 2. איקס קלאסי. הפועל חדרה 1. מגוון, לקחה שנייה. נזכרת בדוניו. בעדן ודוניו. ביתר ירושלים נגד מכבי נתניה, איזה משחק, טדי, 7:30 שבת.
מה אמר הבחור לביא אמר, מהוואטסאפ? ביתר עם ברק יצחקי, 1. ביתר עם ברק יצחקי 1. המוח. האמת זה משחק קשה, למרות שיש את ברק יצחקי, אבל לך הפוך על הפוך, נתניה 2. אני עם לביא, 1 ביתר ירושלים, ברק יצחקי, ברכות לניצחון הראשון. ושבת בבלומפילד, 30,000 צופים, זה לא סמי עופר, מכבי תל אביב נגד הפועל באר שבע, אולי המשחק השני הכי גדול שיש לכדורגל הישראלי להציע, למה אולי? בטוח. הבחור מהוואטסאפ מה אמר? אמר בש 2. בש 2. הוא נותן את הפער למכבי חיפה. אוקיי, אני הבנתי את העניין. טוב, יהיה פה גיוון. המוח. 1 מכבי. רוצה להגיד איקס, אבל אני אלך איתך, 1 מכבי תל אביב. יפה. בסדר. לא מגוון. לא בהכל מגוון, אבל בסדר. אבל יש פה כמה שהלכתם ביחד. לא, פעם אחת איתו, פעם אחת איתך. נכון, ופעם אחת לביא הלך איתי בטבריה. נכון. יפה. יהיה מעניין, מה שאומר אף אחד לא פוגע. יאללה חברים, שלחו לנו את ההימורים שלכם, הראשון שיעבור את אחד מאיתנו יזכה בארוחה מתנת. בורגרים בסטר בני ברק בסלט הבית שלנו! והפעם? השבוע זכו בארוחה. באו, התפנקו, אכלו. ארוחה של טופ 10. נכון, היה קרונביף הפעם. היה קרונביף על ההמבורגר? קרונביף וריבת בצל. וואו, לא, ריבת בצל, עזוב. הוא אוהב, זה הוא אוכל. מה שירצה יקבל, זכה בהימורים, מגיע לו הכל. לקח עם זה צ'יפס בטטה? זה גם אני לא אוהב. ושתה פנטה. איזה שוקטה? יש לך הימור מאיזה מוצא בחור? מאיזה מוצא? רוסי? לא. מה? קפקזי. הייתי קרוב, נו בסדר. קפקזי למה? בגלל הפנטה? בגלל הפנטה? כן, בגלל הפנטה, הם אוהבים פנטה. מה אתה אומר? בחור מותק, חבל על לא הזמן. ידעתי את זה. שומע אותנו המון, מאזין קבוע, נשמה של בן אדם. יאללה, תתפנק. שלח עוד פעם, אולי תזכה, אנחנו גרועים בהימורים. יאללה. תתקנו ברשתות החברתיות, בפייסבוק, אינסטגרם, איקס, לביא עושה ריפוסט, וגם כותב לפעמים כמה דברים. זה נכון, אני ראיתי. טיק טוק. אנחנו גם מעלים את מה עושים שם? הסרטונים שלנו. היה גם סרטון הפעם. מה נשאר? שנהיה רק בטלגרם וזהו, בכל מקום. זה נכון. היה, כן, גם את הסרטון שהיה הפעם, וגם, אתה יודע, גם שם, אגב, אנשים, אנחנו גם פרסמנו לגבי ההצבעה. נכון. אגב, גם שם הצביעו לנו, כל מקום מגיעים, כל קצוות תבל. מה אנחנו מבקשים? קודם כל, אני איתך איפה מאזינים לפני כן, בספוטיפיי, נכון. באפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, בסאונד קלאוד לאנשים, איפה להביא? אתה פה, אז לאנשים מאוד. מגזימים. וגם ביוטיוב אפשר לשמוע, אבל לא לראות. לאנשים יצירתיים. הם מאוד יצירתיים, ואנשים די עתיקים. צריך להגיד את זה גם, להוסיף את זה. הכל פה מדביקים פה תוויות. כן. מה רצית לשאול? מה אנחנו מבקשים? לביא? לא פה? אז אני אגיד לך מה. מה אנחנו מבקשים? קודם כל שימשיכו להצביע לנו. בדיוק. עשיתם את זה פעם אחת, הרמתם אותנו על הגל, אפשר עוד פעם. אין בעיה, אנחנו נשמח שיפרגנו לנו ושיצביעו לנו, אבל מה הדבר הכי חשוב שאנחנו מבקשים? הכי חשוב, שיהיו לנו בשורות טובות, שכל החטופים יחזרו, מלחמות ייגמרו, ועם ישראל ינצח. שנביס את הזבל האלה. הנה, אתה רואה כל מה שאני אמרתי בפוליטיקלי קורקט, אתה באת, הורדת את הגונג. מה לעשות, זה האמת. בסדר, ושנמשיך ליהנות. תפרגנו, תשתפו, אנחנו מודים לכם מקרב ליבנו, באמת, על כל ההצבעות, באמת, זה לא מובן מאליו בכלל. מי אנחנו בלעדיכם? אמת לאמיתה, ועכשיו במיוחד גם. המוח, היה לי תענוג היום. היה כיף. סוליקו, היה כיף. כן, כן, אנחנו רצנו גם, אתה יודע, הרבה זמן לא לנו תוכנית של שנינו. בהצלחה למכבי חיפה, שתעבור היום. נכון. הלוואי. אנחנו מחזיקים אצבעות. ואיך אנחנו אוהבים להגיד? עם ישראל חי, ומה אנחנו? פורשים בשיא!